לצלם. שרופאים צריכים לדווח על חשד של אלימות נגד נשים במשפחה, אוקיי? שתי הנקודות שלי יהיו אחד, הנצחת הפטריארכיה, ושתיים, הגבר לא ייתן לאישה להיבדק. אוקיי, טוב, אז נתחיל בריבטל קצר. תראו, בעצם מה שנאמר פה מהממשלה זה דבר כזה. בעצם אם אנחנו מעמידים מול כף המאזניים את השם הטוב של בן אדם לעומת החיים שלו, אז זה בסדר שנפגע בשם הטוב של האישה בשביל להציל את החיים. אז אני אומרת דבר כזה. דבר ראשון, אני לא יודעת כל כך למי את מתכוונת כשאת אומרת בעצם שם טוב, כי בסופו של דבר ברוב החברות הפטריארכליות, שאני תכף ארחיב עליהן בעוד שנייה, בעצם השם הטוב של האישה זה בעצם כל החיים שלה. אישה שבעצם יש עליה שמועות שהיא אחת והתלוננה על בעלה, עזבו התלוננה על בעלה, שיצאה מהדלת וראו אותה מסתכלת על גבר אחר, יכולים עכשיו בעצם גם להרביץ לה, גם להרחיק אותה במשפחה וגם תהיה מוקצה עד סוף חייה. אז מה שאני אומרת זה ששם לא טוב של אישה בחברות מסוימות שווה חוסר חיים. ומעבר לעובדה מאוד מאוד פשוטה שתכף אני גם אחריב את זה, שאישה פשוט לא תלך להיבדק. ואז אם היא לא תלך להיבדק, אז היא תהיה יותר חולה. ואם היא תהיה יותר חולה, היא כנראה תמות יותר מהם, אוקיי? עכשיו, לגבי העניין השני, לגבי באמת כל העניין קורא הלב הזה, לגבי הגבר שהוא מסכן ושהוא גם מנוצל ושהוא חי בבית כזה, שהוא ראה איך כולם מכים וזה הפך לי מנורמה כזאת, אוקיי, בסדר גמור. גם נאמר שנשים הם לא רואים את טבעם. את יודעת מה יכול להיות שנשים לא רואים את טבעם, אבל זה גם לא ממש מעניין אותי. גבר שמכה את האישה שלו צריך להיענש על זה. עכשיו, מספיק שאני אבוא לגבר ואני אגיד לו, תשמע חמוד, זה לא בסדר מה שאתה עושה, אולי תפסיק לעשות את זה. אז מה שיקרה זה שבעצם הגבר יגיד, כן, אתם צודקים, אני מתנצל, זה לא יחזור עוד פעם, וב-99% פשוט יחזור להוכות את אותה אישה. וזה חברים, במקרה הטוב, במקרה היותר, בחברה שהיא מאוד פטריארכלית, מאוד שמרית, מאוד סגורה, איזה מין מישהו יכול לבוא לגבר ולהגיד לו, תשמע, אל תקן את האישה שלך. יש חברות שבהן הנורמה היא להכות נשים, אז בסופו של דבר, כל הדבר הזה של הדיווח יגרום בהכרח להרבה יותר נזק לאישה. טוב, אני מתחילה את הטיעונים שלי ואז אני אקח אתכם. תקשיבו, אני צריכה את הפטריארכליה, מה קורה? אני רוצה להכניס אתכם למצב שבו אישה שבעצם הלכה להיבדק אצל הרופא בשל איזושהי בעיה פיזית ופתאום הרופא מדווח עליה מה קורה לחיים שלה מאותו הרגע. אז דבר ראשון, ברור שנחרב עליה עולמה. כל המציאות שלה מתערערת, לוקחים לה את הילדים, מפרקים לה את המשפחה, מטילים עליה סנקציות חברתיות מאוד מאוד מאוד, לא, מאוד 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 חמורות, אוקיי? וכל הדבר הזה הוא מאוד בעייתי, ולמה זה מאוד בעייתי? בגלל שלא אישה שהלכה ובחרה בלהתלונן ברגע שיהיה מתאים לה, לא, מישהו כפה עליה את הבחירה הזאת, אני רוצה להקביל את זה לתהליך יציאה מהארון, בסופו של דבר מישהו שרוצה לצאת מהארון, עושה את זה בזמן שמתאים לו, בזמן שנוח לו, כשהוא חושב שהוא יכול להכיל מבחינה פסיכולוגית ומנטלית את התהליך הזה, וגם שהוא חושב שהחברה שלו יכולה להכיל את הדבר הזה. אם אני עכשיו לוקחת את העניין הזה ובעצם כופה על אותה אישה את החשיפה, את היציאה מהארון, בשלב שנוח למדינה ולא בשלב שנוח לאישה, זה בהכרח פוגע באישה. כן. האופוזיציה חיה בחברה שאנחנו לא מבינים אותה, אנחנו חיים בחברה דמוקרטית, בעל המשטרה ולמדינה יש בהחלט זכות להגיד לגבר מה לעשות, כולל להכות את אשתו. נכון, אבל אם אני אעשה שני פילוח אוכלוסין, שאני קצת התחלתי לעשות אותו, אני שנייה בעצם אחיד את הדבר הזה. תראו, מי זה בעצם הנשים המוכות? הנשים המוכות יכולות להתחלק לכמה קבוצות. יכולות להיות נשים עם המעמד בינוני שגרות איפשהו אי שם בבאר שבע, והגבר שלהם שנייה לא. והגבר שלהם מכה אותה, ואז בעצם אם חיות בחברה שכביכול נורמטיבית, אפשר גם, נגיד, נקרא על זה בחברה נקרא יהודית, בואו לתוך העניין, אז בסופו של דבר, אולי תהיה איזושהי הצדקה, אולי בעצם הגבר מבין שמה שהוא עושה הוא לא בסדר. אני מדברת כרגע, וזה מה שיותר מעניין אותי, על המיעוט של המיעוט, על נשים שחיות בחברה שהיא כל כך כל כך פטריארכלית, שבהן
אין דבר כזה בעצם אישה שיש לה זכות, שיש לה איזושהי יכולת החלטה. האישה היא החפץ של הגבר. ברגע שהתחתנה איתו, אין דבר כזה חיים, חיים של עצמה. הדבר היחידי שהיא זה פשוט חפץ, משהו שהבעל בעצם מחזיק בו. עכשיו זה מוביל אותי בעצם לעניין של הנצחת הפטריארכל. אבל מה זה אומר בכלל הנצחת הפטריארכל? שימו לב, תקשיב. החברה שלנו עובדת ככה. הגברים שולטים, אין מה לעשות, איך לא נסתכל על זה, הגברים תמיד שולטים. עכשיו, בעבר זה שהגברים שולטים, אוקיי? עכשיו, אנשים תמיד יהיו כפופות, ולמה אנשים תמיד יהיו כפופות? תראו, זאת פשוט הבניה מגדרית כזאת. מהרגע שנולד תינוק, או שנולדה תינוקת, כל היחס אליהם יהיה בהכרח שונה. לגבר מייעדים להיות רציונלי, להיות מקצועי, להיות איש משפחה, להיות מפרנס. לאישה מייעדים להיות האישה הצבא שתוכל אולי ביום הנעמים לזכות בשידוך טוב. עכשיו, מעבר לזה, הגבר הוא רציונלי, הוא יש לו דעה, האישה היא בהכרח חסרת כל רציונליות. בסופו של דבר, מה שקורה זה שאנשים מגיעות למצב שבו הדעה שלהם לא חשובה. לא, הדעה שלהם לא חשובה. עכשיו תשימו לב, מה אומרים פה? לא, האישה לא יכולה לדווח על עצמה, הרופא או המדינה יעשו את זה בשבילה. אני מצליחה עוד פעם את הנשים כחלשות שלא יכולות לדאוג לעצמן. עכשיו, למה אני מניחה שנשים לא יכולות לדאוג לעצמן? אולי האישה תעשה את זה בזמן שנוציא לה ברגע שנוח לה, ולא מתי שהרופא יקבע, אוקיי? עכשיו, אני רוצה לעבור לעניין הנקודה השנייה שלי. תראו, אם החברה הפטריארכלית שלנו היא זאתי שאני כרגע מעוניינת להתמקד בה, ובה הגבר בעצם מחליט עבור האישה מתי היא תצא מהבית, והוא אומר לה אם היא יכולה ללכת לרופא או לא ללכת לרופא. מהרגע שהצעת החוק המאוד מעניין הזאת תצא החוצה, מה שיקרה זה שפשוט הגברים יגבילו את חופש התנועה של אנשים, הם לא יכולים לצאת מהבית בתוך החשש שהם אולי חס וחלילה ייתקלו באיזשהו רופא שאז הוא ידווח עליהם. ואז מה קורה? הגבר ישרתק את האלימות שלו כלפי האישה, האישה לא תצא החוצה, ואז היא לא תיבדק, היא לא תיבדק, היא תהפוך להרבה יותר חולה. בסופו של דבר מה שקורה זה שתהפכו אנשים לשבויות בכלא בתוך הבית שלהם, ולא יהיה להם שום סיכוי להשתחרר לעולם מהעול הזה של הפטריארכליה. אוקיי, בקיצור אני אומרת שאם אני עכשיו מסתכלת על הנשים הכי חלשות, הכי מסכנות, שגורות בחברות הכי פטריארכליות, אם אני בעצם אעשה את הצעת החוק הזאת, אני בהכרח מסכנת את החיים שלהם בצורה שהיא מאוד מאוד חמורה, יהיו להם סנקציות חברתיות מאוד מאוד קשות, ולכן הסנקציות החברתיות האלה ימנעו מהם ללכת להתבדק, ואז אני בהכרח פשוט הורגת את אותה אישה. שיהיה בהצלחה.